לא, אני חושב גדי, היום, אני חושב שגדי פה, פירק כזה כמה ארגזים. אכל כזיים. גדי, אתה חייב מיטה, עם תה, עם תה, עם תה. איזה מיטה? הייתי באומן שיצ'ום. אמרתי לכם מה הבריינים לא היו פה. באלוהים הייתי באומן. חזרתי באומן שיצ'ום. גדי, גדי. זה מזריך, עם שערה של הבריינים. אני שאני שיקור ולא מייעין. גדי, איזה, אתה יודע לך, אתה... אני אומר לך, אתה אגדה, גדי, אתה אגדה. אתה... אצל האמריקאים יש את האגדה לברון ג'יימס, אתה אגדה פה, אני אומר לך. איך אני אוהב את גדי, דה. אין, גדי, אתה בא למגרש מכוניות שלו, כך, זה נולד לך, כך, זה בשבילך, כך. יאו, איזה כך, כך, הוא אומר, כך, כך, יש דבר שמולד. היה לי כיף איתכם. וואי, גדי, 1:30. יש, הלילה ארוך, כיפור מחר ב-5. אורי פרץ יושב כמו רסר זה. ב-5 מתקשר לאנשים. לא הגעת! זה מזכיר לי את השיעור אצל ארז. ישבו כל שוטרי משטרת ישראל. תקשיבו, ישבו כל, אתה יודע מה, מפקד, מחר, קציני, מה? ישבו, ישב שם יוני, איזה אהוב, יוני, שלפני שבאתי, אתה זוכר ארז, יוני פירק איזה 6 בקבוקים. איזה יוני? שלנו? עכשיו, אני, יוני הזה מתוק של החיים, אין דברים כמו יוני. ואני כל מיני שומר, יוני עושה פשי. עכשיו, היה לו פשי של 3 דקות, שי. אני בא להמשיך את השיעור, אני שומע שי. השתבר שמולד. גדי, שתמשיך להיות בשמחה תמיד. אמן! אנחנו אוהבים אותך. אוהבים את המשפחה שלך. אמן! קהל קדוש. קהל... מה זה גדי? לא הבנתי מה... גדי, גדי כפרה. אנחנו חייבים לסיים את השיעור. רבותיי, יש פה... אין... זה כיף, זה לי כמו סיים את השאלה. יאללה, איזה כיף. חברים, באמת, ערב, חבר שלנו, האהוב שלנו, אחד האנשים היקרים שלנו, אנחנו גאים בכם, בלעדיכם אין שיעור. תודה לכם, ערב, תברך את כולם, לחופה, לחיים טובים, לקידושים. גדי, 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 לא יודע. איך הולך, איך הולך חופה עם חיים טובים ביחד? לא, לא, הולך, הולך. יש 6 עם חיים טובים. הרב, אשתי זה מלאך. שתמח שמול, זכית גדי, זה בזכות האומן ראש השנה זכית. אמן, הייתי אתמול באומן. אתמול באתי. אתמול, אני הייתי, שימו לב בפייסבוק, בשערה של ריאל גולן. כל השערה הייתה עליי, כל השערה הייתה עליי. קהל קדוש, לא הבנתם נכון את מה שהוא אמר, לא הבנתם נכון, הוא התכוון לברך אותה. כן, לברך. לא, מתי? זה לייב. שלשום הייתי באומן, הרב. באלוהים חזר! די! חזר די! חזר! שישר! באלוהים, די! היה קוביות! הייתי שישר! פעם ראשונה שם! תראה אותי בפייסבוק! כמו גששים! הוא אומר לו... קהל קדוש, לסיים ככה? תחזר את ימי תשובה! לא חלמתי. מתי היית פה, מנגל? שלשום! חזרתי אתמול בלילה. די, אני לא יכול יותר. קהל קדוש תלמונד, זה... לא יודע מה היה פה, אבל זו הייתה חוויה. זה היה מתנה מהקדוש ברוך הוא. על כל הצער.
להגיד, הקוביות שלי גדי נתפסו. באתי להגיד שהצער של עובד ציבור הוא יותר גדול משל יולדת, כי תמיד יש תלונות. אז זה צער גדול לעבוד הציבור, תמיד יש לו מבסוטים. אבל אחרי סיום כזה עם גדי, שהיה בומן, מתי? שלשום! תדעו לכם, אחרי סיום כזה, בי נשבעתי, היה שווה את כל הצער של כל הציבור וכל השנה ועשרת ימי תשובה, לסיים ככה וכזה חיוך. אני אוהב אתכם, תלמון, תודה רבה. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יכול להזמין ב-05-297-7-10-33. דרך רבי אברהם להזמין כבר עכשיו שיעורי תורה לאחרי סוכות. סוכות כבר כמעט מלא אם אני לא טועה, נכון? מלא? אבל אחרי סוכות כבר נפתח היומן, כבר אפשר להתחיל לסגור שיעורים בסוכות, לאחרי סוכות ובעזרת השם אחרי.